רציתם להיכנס לתחום האילוף. אתם לא מוצאים את עצמכם במשרד, אתם לא מוצאים את עצמכם בעבודות המזדמנות. בא לכם משהו קצת יותר מעניין, בא לכם להתקדם בחיים, בא לכם מקצוע עם קצת יותר משמעות וקצת יותר לנפש. אגיד לך את האמת, לא ראיתי את עצמי באקדמיה. לא ראיתי את עצמי יושבת עכשיו 3 שנים, עושה איזה תואר. אני בן אדם של לעבוד עם הידיים. אני בן אדם של אנרגיה, לא מתאים לי לשבת במשרד. עכשיו תשמע, אני באתי לאמא שלי, אמרתי לה, אמא, אני הולכת ללמוד אילוף כלבים. היא אומרת לי, נו שלי, מה תעשי עם אילוף כלבים? איך תתפרנסי? עברו 10 שנים, ברוך השם, יש לי חברה בעם, יש לי עובדים, יש לי פנסיון ענק. לפני 10 שנים זה באמת היה טיפה פחות מוכר, אבל בשנים האחרונות זה אף. תחום אילוף הכלבים זה מטורף מניעה ממנו. פעם לגדל כלב זה היה, אתה יודע, לגדל אותו כזה בגינה. היום זה משהו אחר, זה כאילו נהיה בן בית. זה לא היה ככה. המודעות עלתה בצורה מטורפת. כשאני התחלתי בתחום אילוף הכלבים, קניתי רכב בשביל זה. עזבתי עבודה בשביל זה. וכל החיים שלי עבדתי מאוד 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 קשה, והגעתי לתוצאות. בסופו של דבר, מי שלוקח את זה ברצינות ומי שרוצה לקחת את זה צעד קדימה, יכול ובגדול. יש את כל האפשרויות היום. אז אם אתם רוצים להיכנס לתחום אילוף הכלבים, אתם אוהבים כלבים, אתם אוהבים אנשים, אתם רוצים להגיע למימוש עצמי מקסימלי, אתם רוצים ליהנות מהעבודה שלכם, הגעתם למקום הנכון. הקורס שלנו מאפשר, אחרי 4 חודשים, כניסה מוכחת לתחום אילוף הכלבים ועם ליווי לכל החיים. אנחנו מאפשרים לכם להגיע למתחם שלנו, לעבוד עם כלבים שלכם, של לקוחות, מהפנסיון שלנו, או לבוא ולעשות הרצאות חוץ, או לבוא ולקבל ערך ותוכן של הרצאות חוץ, בזום, פרונטלי, ממיטב האנשים ובעלי המקצוע בארץ, גם בתחום העסקי וגם בתחום המקצועי. חברים, אנחנו מציעים את כל זה לכל החיים. חשוב לנו להעביר, מאלף כלבים לא נולד לא אחרי חודש, לא אחרי 7 חודשים, לא אחרי שנה. מאלף כלבים נולד מכלב לכלב לכלב, ולכן חשוב לנו לתת לכם ניסיון לכל החיים, ושתלמדו כל הזמן. אז אם זה באמת חשוב לכם ואתם באמת רוצים את זה, אני מבטיחה לכם שמאיתנו אתם יוצאים מאלפים.